שלום, אני דורית גרייבר, ירושלמית בלב ובנשמה, ואני מזמינה אתכם להצטרף אליי לסיור ברחוב המלך דוד, הרחוב הכי מרכזי בעיר, עם סיפורים משגעים ופינות חמד שלא הכרתם. אני רוצה להזמין אתכם לסיור עצמאי בזמן שלכם, בקצב שלכם, כאן ברחוב המלך דוד. סיור שיתחיל בתחנת הרכבת הישנה, יעבור אל מערכת קברים עתיקה שמתגלה אוצר מדהים, נגיע לתחנת הרוח, נבקר מחוץ למלונות הכי יפים בירושלים ונסיים בממילה, השדרת החנויות שוקקת החיים, וכל זה בלחיצת כפתור. אז יאללה חברים, רכשו את הסיור כאן למטה בלחיצת כפתור, אני כבר מחכה לכם במתחם התחנה.